תפילת החברים. בורא יקר, תודה על שאספת אותנו ועל שנתת לנו את המורים. תודה על ההזדמנות להשתתף בשיעור הגדול הזה עם החברים היקרים שלנו והרב האהוב. אנו מבקשים ממך, תן לנו את הרצון לבצע יגיעה מקסימלית בלהתחבר ולהתכלל במקורות. אחד אותנו לעשירייה אחת מאוחדת, לחיסרון גדול אחד, להידמות אליך, לתכונותיך. עשה מאיתנו בחינת מעבר של האור שלך לכל העולם. עזור לכל האנשים להרגיש את גדלותך, בורא אהוב.